מטבע הדברים, בית חולים נחשב למטרת איכות מצד מחבלים, או בידי הם רוצים לעשות, לבצע פיגוע. פה צריך, שיהיה לך פרופיל קרבי, אתה צריך לעבור פה קורס קבלה של 5 ימים בתנאי פנימייה, שכולל מטווחים וקרב מגע וכושר וכל זה. אף אחד לא מצפה שתהפוך לרמבו. מצפים שתדע בגדול מה הסמכויות שלך בתור מאבטח, מה מותר לך, מה אסור לך לעשות. תראה, זה דברים בסיסיים, זאת אומרת, למשל, אם אתה רואה מישהו הולך עם מעיל בקיץ, אתה מתאר לעצמך שהוא מסתיר משהו. ואם אתה גם רואה שבכלל יש לו עכשיו גילוח טרי, אתה מבין שהוא גם כנראה ניסה להפוך את עצמו ליותר מערבי. במרבית המקומות מאבטחים עושים שכר של שכר מינימום, 19 שקלים וקצת, כשבפועל הם מקבלים פחות מזה, כי תמיד הרבה חברות נוהגות ככה לקצץ להם בשכר. אני עובד כבר 3.5 שנים באבטחה, רק לפני חודשיים התחלתי לקבל פנסיה, וזה הכל בזכות ההתאגדות שלנו כאן, בזכות הוועד. שעות נוספות אנחנו עדיין לא מקבלים, אנחנו במאבק על זה. מאבטחים, כנסו להם סכומים של בין 50 לאפילו 700 שקל בחודש אחד, באופן שרירותי, על עבירות משמעת כאלה ואחרות. כששוב, ההסכם הקיבוצי אומר באופן חד משמעי, אסור לקנוס, לא משנה מה, אסור לקנוס. אז החברה לא מפטרת אותו כדי שישאר לה עוד כוח עבודה בעצם, עוד מישהו שיעבוד. מצד שני, היא גם נהנית מהכסף שלו, ולוקחת לו מהכסף שהוא עבד בשבילו. אנחנו מרוויחים 24 שקלים לשעה. אני מניח שהחברה שלנו מקבלת בערך 150% מזה, פלוס מינוס. חיפשנו דרך אפקטיבית ומקורית לעשות את זה, וחשבנו על כדורגל. החברה לא אוהבת שעובדים מתארגנים בתוכה, כי להועיל להם זה בטח לא מועיל. כשאתה מתמודד לבד או עם עוד קבוצה של מאבטחים מול חברה של 3,000 איש, שיודעת שזה מהלך שעשוי לסכן אותה, אז אתה חייב להיות פרנואיד, לקחת בחשבון כל דבר, מהדברים הכי קטנים, ורק ככה אפשר להצליח. יש עוד נבחרות שרצו לבוא ואחר כך להתחיל הליכי התאגדות ומנעו מהם לבוא. אז היו 11 נבחרות הרי בהתחלה שנרשמו. וכמו שאתה רואה יש רק 4. המאבטחים תמיד דופקים אותם. למה? לא יודע, נראה לי מנצלים את זה שהם סטודנטים. בגלל המצב הביטחוני ענף האבטחה כל כך גדול. ויש הרבה ביקוש, הרי מה כולנו? כולנו בסך הכל זה יוצא יחידות קרביות. אנשים רובעי 08 ומעלה. רוב המשרות שנוחות לסטודנטים זה אבטחה, זה עבודה במשמרות. וזו העבודה היחידה שהוא יכול להחזיק, הוא לא רוצה לאבד את זה. גם ככה סטודנטים אין להם כסף, וזה המשכורת היחידה שלהם. אז הם מפחדים פשוט לדבר, שלא יעיפו אותם. שנייה אחת, טוב? כן. אני יכול להגיד לך שבמכון ויצמן, שם הוקם ועד מאבטחים, העיפו שם את כל המכון עצמו, העיף את כל המאבטחים, את כל הוועד. מה היא אמרה? שנייה, אני חייב לצאת טלפון אחת, בסדר? טוב, בואו נמשיך. הכל בסדר איתה, יעני? כן, הכל בסדר. הם שמים לחץ על הרעיון? איך? הבית חולים שמים לחץ על הרעיונים? לא. הבעיה שעובדי קבלן נתקלים בה כשהם מנסים להתאגד, שהיא לא קיימת אצל עובדים אחרים, היא שהם מתמודדים מול חזית נוספת. זאת אומרת, עובד רגיל שמנסה להתאגד מתמודד רק מול המעסיק שלו. כשאתה עובד קבלן, אז המעסיק שלך, אתה כמעט לא נתקל בו בעצם במשך העבודה שלך, ויש בעצם את המזמין שהוא
הוא זה שרואה אותך ביום יום ובעצם מתפעל אותך, מה שנקרא. גם אם הצלחת להקים ועד בתור עובד קבלן והחברה לא כבר, היא לא מסוגלת לפטר אותך כי אתה כבר באופן חוקי מוגדר כוועד וכיושב ראש ועד, בדיוק הדין הזה לא חל על המזמין. המזמין מתי שמתחשק לו יכול להעיף עובד או להשאיר, להעיף מה שבא לו, והוא לא מחויב שום דין וחשבון כלפי העובד, כי בעצם מבחינה חוקית הוא לא פיטר אף אחד, אפילו אם הוא העיף עובד קבלן אחרי 3-4 שנים בעבודה במקום עבודה, מבחינה חוקית הוא כאילו לא פיטר אותו בעצם. זאת הבעיה שיש עם חברות קבלן. זה מה שגורם, נגיד, לאנשים כמוני לחשוב שגם אם חברות קבלן יעמדו בכל התנאים החוקיים, עדיין אין להם מקום כאן. לפי מה שידוע לי, יש מעל 500 חברות אבטחה, שבודדות מהן חברות שהן גדולות בעצם, שבמידה ויאכפו כל התנאים בעצם, הן יהיו חייבות לספק כל התנאים הסוציאליים, הן יוכלו לעמוד בזה. ויש המון חברות קטנות שהן נרשמות, מתפרקות, חוזרות ונעלמות בעצם. לא משלמות כספים לעובדים שלה ונעלמות, ואף אחד לא מוצא אותן יותר. אני חושב שיש איזשהו נועל של הכרזה על פשיטת רגל ועד הן מוקמות מחדש פשוט, בשם אחר גם, ואי אפשר, אין אפילו את מי לתבוע. זה בטוח מספר חברות גדל, כי ככה זה עניין של היצע וביקוש. כל מקום שנפתח, יש את החוק שכל בית עסק בעצם מחויב לשים מאבטח בפתח, כל בית קפה, כל מסעדה. זה דבר שהביא לעלייה בביקוש של מאבטחים. מכיוון שכך, עלה גם מספר המאבטחים. במכון ויצמן, בערך 50 ומשהו. במכון ויצמן. אני חושב שזה די בסטטוס קוו, כאילו. למה? כי אין פיגועים בזמן האחרון, נכון? ומצד שני צריך לשמור על מה שיש, אז זה נשאר בערך אותו דבר. מה? הייתי חייב. מה גם? שוק ההבטחה זה משהו מובטח לשנים הקרובות. ל-10-20 שנה הקרובות אפילו יכול להיות. שיוצר תעסוקה. שיגידו שזה טוב המצב הביטחוני שלנו בגלל זה, אבל בזכות המצב הביטחוני, במרכאות, יש יותר תעסוקה, כן. אני נורא נורא שמחה לראות אתכם פה ולראות את מה שאתם עושים, כי אני לא יודעת אם אתם מודעים אפילו לזה, אבל אתם עושים מעשה שהוא הירואי וחשוב ויוצא דופן לחלוטין על רקע הדברים שמתרחשים היום בשוק העבודה. מדוע מאבטח שמסכן את עצמו מדי יום ומציב את עצמו כגדר הפרדה בין הסכנות ובין הציבור צריך לשבת בסוף חודש אל מול תלוש המשכורת שלו ולנחש איזה נתח מהשכר שלו גנבו המעסיקים שלו הפעם? צריך לזכור שהמדינה בכובעה אחד היא אוכפת זכויות, אבל בכובעה השני היא המעסיק הכי גדול במדינה. כלומר, וברגע שאתה המעסיק הכי גדול במדינה ואתה המשתמש הכי גדול במדינה בשירותים של קבלנים, אז יש לך אינטרס ברור להמשיך וליהנות מהפרת הזכויות הזאת. המדינה היא כמעסיקה בנושא של זכויות עובדי הקבלן, היא המעסיק העברייני ביותר במדינה, הממשלה עצמה. עד משמעית. תשע מילימטר, כן. לי יש FN, אני חושב שאני היחיד פה עם FN, רוב המבטחים שלהם סוג אחר. זה גם כן מהחברה, הכל דרך החברה. זה לא יראה טוב פה ליד מקום עבודה לשלוף אותו. בתקופה שאני עובד כאן, במשך הזמן הזה, לא נתקלנו בתקלות עם מחבלים, לא היו אירועים ביטחוניים. ולחובה? לא.
ברחובות, במקומות אחרים שאנחנו מוגדים, אני די בטוח שגם שם לא היו מקרים כאלה.